מורה, הבאתי את אח שלי הקטן איתי היום לבית ספר, בסדר, אמא שלי לא בבית ואני שומר עליו. סליחה? יש לך אישור מהמנהלת? בואנה, המורה שתיקי, מי שואל אותך בכלל? שקט, איך אתה מדבר? זאת המורה שלי, תכבד אותה. אני אכבד אותה אם היא תכבד אותי. אתה מכיר אותי בכלל שאתה מדבר אליי ככה? כן, אני מכיר, אליאור מדבר עלייך הרבה. איזה יופי לשמוע שאליאור מדבר על המורה שלו. כן, הוא אומר שאת המורה הכי מעצבנת בבית ספר שהייתה לו והוא לא סובל אותך. אליאור, זה נכון מה שהוא אומר? המורה אל תייחסי אליו, הוא סתם שקרן. אתה שקרן אחד, מה בכלל מאמינה לו המורה? אני מתחילה לחבב אותך, גם את קטן. אל תקראי לי גם עד, המורה של אליאור, תיזהרי ממני. להיזהר ממך, מה אתה מסוכן? כן, אני נחש ארסי. ארסי, איזה חמוד אתה. אני לא חמוד, אני גבר, תיזהרי, אני אקיש אותך. תקיש אותי, אני רוצה לראות, תקיש אותי. כן? וואו, איזה הקשה גדולה, כל הכבוד. מחר שתקומי בבוקר, הפיית ברווז שלך תיפול לאסלה. ממש חמוד אחיך הקטן, ממש כבשת אותי, שתדע לך, בוא, תיכנס איתנו לכיתה, תלמד איתנו. המורה, הוא לא יכול ללמוד, הוא ילד קטן. מי ילד קטן? אני יכול ללמד את כל הכיתה שלכם איך לומדים. באמת? במה אתה טוב חמודי? בלהעמיס בנות. מה, המורה, את רצינית? בסך הכל הבאתי אותו שישב לידי. הילד הזה ממש מקסים בעיניי, הוא ממש כבש אותי, בוא נראה מה הוא שווה. טוב תלמידים, אחיו הקטן של אליאור הולך ללמד אתכם איך להעמיס בנות. כל הבנים פה שלא הולך להם עם אף בת. אליאור חמודי, הבמה שלך. אז קצר ולעניין, אתם באים לבחורה כמו נחשים אמיתיים ואומרים לה, מה קורה מאמי? וזהו, ישר היא שלכם. רגע חמוד, זה לא בדיוק ככה. ואם הבחורה לא רוצה, מה עושים? תסביר להם. אז משתמשים באופציית הנחש כמו שהשתמשתי עם המורה שלכם. איתי? אל תקשיבו לו, תלמידים, הוא לא ישתמש בשום אופציה כזאת איתי. אני בחורה מספיק בוגרת כדי לכבד את עצמה. שקרנית אחת, בהתחלה בכלל לא רציתי לתת לי להיכנס לכיתה עם אח שלי, ואז שהקשתי אותך כמו נחש אמיתי, פתאום נתתי להיכנס והתחלת לאהוב אותי. זה נכון המורה, בהתחלה לא רצית לתת לי להכניס אותו, ואז שהוא הקיש אותך, פתאום התחלת לאהוב אותו. אני נחש ארסי.